סדרת ההרצאות לפרשות השבוע, לכתבי הקודש, מתחילה. שלום לכולם וברוכים הבאים לערוץ שלי, ערוץ שמדבר על השכלה, אינטליגנציה, וגם איך לגרום לכם להבין טוב יותר את הטקסטים המכוננים של עם ישראל ושל התרבות המערבית בכלל בשיחת הסלון הבאה שלכם. אם עוד לא הצטרפתם, אתם מוזמנים גם להצטרף, גם ללחוץ על הפעמון וגם להסתכל על החנות. יש לנו את הספר החדש. הצלחה. בלימודים, ספר מגניב, שאם יש לכם חבר או אח או בן או נכד, סטודנט, לכו על זה ספר טוב. מי שראה את הסרטונים שלי שעסקו במה התוכניות שלי לשנה הבאה, ראה שאני גם רוצה לעשות כל שבוע סרטון על פרשת השבוע, ופרשת השבוע הייתה בראשית, ועוד לא עשינו על הסרטון, זה בגלל שיש לנו פרויקט מאוד גדול שאשתי ואני עובדים עליו, אבל מכיוון שהדברים האלה באמת חשובים, ואני רואה שיש לא מעט... הדים לדברים שאנחנו עושים, אני חשבתי שכן נכון וראוי לעשות את זה. בכלל, מי שראה את הסרטון האחרון של ג'ורדן פיטרסון, הוא חוזר חצי נכה כזה, אבל הוא אומר שהוא הולך לעשות סדרה של הרצאות על ספר משלי, כן? אז הרעיון הזה של התעסקות אינטלקטואלית בכתבי הקודש, התעסקות שהיא אומרת משהו לאדם המודרני במאה ה-21, זה דבר שמעסיק אותי מאוד. יש איזה משפט מאוד יפה של הרב שטיינזלץ שאומר, שבסופו של דבר הרבה פעמים אנחנו לומדים את הטקסטים האלה ואנחנו חושבים שהדברים האלה מדברים על מישהו אחר. אבל צריכים לקרוא את הדברים ואת הפרשות האלה כי הטקסטים האלה מדברים אליי, קודם כל אליי, ולצאת מהרון הזה של איזה שהם סיפורי מעשיות למשהו שהוא יותר עמוק. אז מה שנעשה, ובייחוד בספר בראשית, יהיה מאוד פשוט לעשות את זה, זה לנסות לתת זווית קצת שונה, קצת פילוסופית, על פרשות השבוע. אני אנסה לעשות את זה לפני. הפרשה של השבת, אבל אם לא, אנחנו נעשה את זה הפעם. זה גם יוצא ביום שלישי, אז זה בדיוק מסתדר. בכל אופן, פרשת השבוע מדברת על בריאת העולם. ובריאת העולם זה דבר שהוא מאוד מאוד מרכזי, כן? זאת אומרת, העולם נברא. ישעיהו ליבוביץ' אומר על הפסוק הראשון של בריאת העולם, כן? של ספר בראשית, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, שזה נגד התפיסה ה... אטאיסטית, זאת אומרת יש אלוהים, ונגד התפיסה הפנאטאיסטית, כן, הכל אלוהים של שפינוזה, שבעצם אומר אלוהים זהו העולם, דאו סיבי נטורא, אלוהים כלומר העולם. אני רוצה לתת איזשהו זווית אחרת על כל הסיפור הזה, כי עושה רושם שבפרשת בראשית, או בבריאת העולם, או בבריאת האדם שלנו, מי שהכל נברא לכבודו הוא האדם, כן? שישה ימים הקדוש ברוך הוא עבד, והכל בשביל האדם. ואני רוצה לאמת את זה עם איזושהי תפיסה אחרת, שהיא התפיסה ההודית, כפי שבא, סליחה, לידי ביטוי בספר הודו, יומת דרכים. של עזריאל קרליבך. אז בספר הזה עזריאל קרליבך בערוב ימיו, זה הדבר האחרון שהוא עשה, נסע להודו בתור שליח של ממשלת ישראל, ביקר בה כמה חודשים, חזר, הסתגר כמה שבועות במלון דן וכתב את הספר הזה ונפטר. והספר הזה זה ספר אה, מסע קלאסי לכל מי שנוסע להודו או למזרח בכלל וגם סתם. ספר מדהים שבו קרליבך בתור אחד שמכיר את התרבות המערבית וגם את התרבות היהודית, למד במרכז הרב, רואה את התרבות ההודית. עכשיו אני לא אגיד לכם יותר מדי, אבל בעמוד 44 הוא, הוא מדבר על מותר האדם מן הבהמה. שבהודו מקדשים את הפרות ומקדשים את הקופים, ואומר יום אחד ישבתי באיזושהי שיחה ודיברתי איתם ואמרתי לאנשים, תראו הפרות שלכם, כן? הם כל... אתם... הם, יש לכם הרי 250 מיליון ראש בקר, והייתם יכולים לאכול אותם, ולהשתמש בחלב שלהם, ולייצא את האורות שלהם, ולהיות מאוד עשירים, ובגלל שאתם לא נוגעים בהם, אז גם הפרות מתרבות, וגם אתם לא עושים כלום, וגם הן נהיות זקנות, וגם הן נהיות רעבות וכחושות, והכול, אתם רק מאמללים אתכם, ואתם רק מאמללים אותנו. אומר, היה לפני כמה ימים, הוא מספר סיפור, שהייתי באיזה רכבת, והרכבת עצרה כי פרה כחושה. וגוססת פשוט נשכבה לפסים ולא יכלה לזוז מרוב תשישות וכל ההודים ירדו וניסו ללטף אותה ולדבר איתה אבל אף אחד לא בעט בה, כן? ואז החבר שלו, ה ה ה יש לו במסע הזה, הוא מדבר עם תמיד פילוסופים כאלה, הוא אומר לו, אבל למה אתה מדבר רק על הפרות? מה עם הקופים? אז הוא אומר, נכון, גם הקופים וגם הנחשים וכולם אצלכם, אתם בזה שאתם קידשתם את החיה, אתם רמסתם את האדם. Okay. ואז הבעל הבית עונה לו, ועונה לו משהו מאוד מעניין, ואני אני, אני לא רוצה להקריא פה את הכל, אבל הוא אומר כזה דבר. הוא אומר ל, לכל הנוכחים בחדר, הוא אומר, תקשיבו טוב, תסלחו לאדון קרליבך, הוא הגיע מדת, הוא הגיע מ, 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 מתרבות מפגרת, ואני פשוט אקריא את המשפט הזה, הוא אומר, הוא בא מארץ נכשלת, בארצו שלו אין עדיין ציוויליזציה. ואז הוא אומר, ה, תושבי ישראל שייכים לדת היהודית שהיא משונה ומפגרת ביותר. יש להם ספר שלא הגיע אלינו שנקרא התנ״ך והוא מתחיל בסיפור על בריאת העולם. והם מתארים ששבעה ימים טרח האל וברא שמיים וירח וכוכבים ואת כל הדברים ובשביל מי? בשביל מה הדבר שלמענו? מי הוא אותו עליון מכל? וכולם צוחקים וכול... וכולם אין להם מושג, אף אחד לא יודע לי, בשביל מי אלוהים ברא את הכל. ואז הוא אומר להם, אותו בן אדם, האדם בשבילו, האדם בשבילו נברא הכל. וכולם התפוצצו מצחוק, הוא אומר שהצעירים... צחקו כאילו מישהו סיפר בדיחה גסה. ואז הם אומרים, רק שנייה, אבל איך זה יכול להיות? אבל מה עם הכוכבים והאברסט וכל החיות והגלקסיות? אם זה הכל נברא בשביל האדם, אז בשביל מה הוא צריך את זה? ואז הוא אומר כזה דבר. הם המציאו לעצמם את האגדה הזאת כדי שיוכלו לעשות ככל העולה על שרירות ליבם. שיוכלו לרדוף אחרי תאוותיהם בלא כל רסן. הם אמרו שאדם הוא תכלית הבריאה כדי שיהיה לו צידוק לדרוך על כל היצורים, להתאכזר לכל היקום. לשעבד לעצמו את כל אשר עיניו רות. ואומר, ככה הם, וככה הם באמת חיים. הם חיים והם גם לוקחים מהאבנים ומהנהרות, והם בעצם מבחינתם שום דבר הוא לא חי. לא הנהרות ולא בעלי החיים. ויותר מזה, הם אפילו מתעללים בבעלי חיים סתם, כן? מה שנקרא ציד. וזה דבר באמת כאילו טירוף מוחלט. ואז הוא אומר כזה דבר, אז בכזה עולם מה הביטחון שיש לבן אדם? אמנם אין, פסק בעל הבית, מקום שאין דרך ארץ בפני החי, משום שאין לו כביכול זכות קיום משל עצמו, ולא נוצר אלא לשימוש בלבד, אין ביטחון לכל חי, לרבות האדם. ואכן התנ״ך שלהם מודה בכך, ומיד לאחר שהכריז כי האדם הוא תכלית הבריאה, הוא מספר על המסקנה, מעשה קין והבל, אך כמה לחיב לרוצחו נפש. לא תיתכן תוצאה אחרת. טוב, ואז הוא מדבר עוד הרבה מאוד uh, דברים. בהקשר הזה אני רוצה להגיד... הוא אחרי זה, עזריאל מד... קרלבוך אומר שהייתה אה, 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 מפקדת באחד ממחנות ההשמדה שקראו לה אליזה קוך. והאגדה מספרת עליה שהיא הייתה כזאת, האמת היא שזו לא אגדה, זה כנראה ממש אמיתי, הוא אמר שהיא הייתה כל כך אכזרית שהיא מהקור... מהאורות של הקורבנות שלה הייתה עושה מנורות. ובערב היא הייתה קוראת רומנים סנטימנטליים ואור המנורה בוקע אליה בעד אור לחייה של ילדה יהודייה חנוכה. ובאיזשהו שלב שעזריאל, שעזריאל קרליבך בא לקנות, אה, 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 בא לשלם בארנק האור שלו, אומר, נכנסתי לחנות, משעמדתי לשלם והוצרחתי להוציא את ארנק האור שלי, התביישתי. נדמה היה לי כאילו הצל של אליזה כוך פרוס גם עליי. אני משתמש באיבר מן החי לנוחיותי. ואז הוא מספר בסוף, בסופו של דבר את כל הסיפור הזה, הוא אומר, תחילה... האומנם כל כך מובן מאליו הוא שגוויית הבהמה היא נבלה סרוחה וגוף האדם קדוש מכל קדוש? תחילה אף אני האמנתי כמקובל שהאודים סוגדים לפרה, אך שאתה אני מבין שלא היא, הם אינם סוגדים לאדם. אז זה הכל, זה נשמע מאוד מגניב, בייחוד לנפש בפוסט מודרנית. זה באמת נשמע מגניב. אני רוצה אולי לחדד איפה הדברים האלה יושבים תחת הנושא היהודי. אז כמה דברים. דבר ראשון, הרעיון שאין לחפצים נפש, כן, שאין נפש העולם, כמו שיש באבטר, avatar כן, האיווה, הרעיון שאין את נפש העולם, זה רעיון שהוא לא קשור לדת היהודית, זה רעיון שהוא קשור בסופו של טוב, בסופו של דבר, למדע המודרני. המדע המודרני בעצם הפך את ה... העולם הוא אובייקט, אין לו את הנפש, לנערות אין נשמה משלהם, אז זה לאו דווקא קשור, זה משהו שבוודאי יותר קשור למדע המודרני, ובעזרת השם רופרט שרדלוק, יגיע לערוץ לדבר על הנושאים האלה. אז זה דבר אחד. הדבר השני, זה באמת נכון. העולם נברא בסיפור הבריאה בשביל האדם. יש שתי ורזיות. ורזיה אחת שהכל נברא בסוף, וורזיה אחת שהאדם נברא בהתחלה, וורזיה שנייה שהוא נברא בסוף. הוורזיה שהוא נברא, ב כאילו אומרים, הכל בראתי לכבודך, אבל אם האדם מתגאה יותר מדי, אפילו אומרים לו, יתוש נברא לפניך. בסופו של דבר, הכל... באמת, וזה באמת ההגדרה שלנו, הכל נברא בשביל ולמען ולתכלית של האדם, כי האדם צריך להעלות את כל הבריאה כלפי מעלה. ההודי מאוד מבלבל פה בין תרבות יהודית ובין תרבות מערבית נוצרית, אבל אנחנו בתור תרבות מערבית, אנחנו חלק היום גם מתוך התרבות הנוצרית. יש משפט יפה של הרב מניטור, שהחילונים לקחו מה... נוצרים את התרבות שלהם והדתיים לקחו מהנוצרים את הדת שלהם, כן? אז הדת שלנו יש בה הרבה מאוד אלמנטים שהם נכנסו אלמנטים נוצרים כאלה ואחרים. בהקשר הזה באמת חייבים להגיד שמה שה שהוא מדבר עליו, הזלזול בחי, האי השמיר, השמירה לצורך העניין, כן, על, על, על הרעיון הזה של צער בעלי חיים, על ניקיון, על זה שאתה לא מפחד להרוס את הטבע, זה דבר שהוא חמור מאוד, זה דבר שהוא לא חלק מתוך היהדות. יש ללואי סי קיי איזה סטנדאפ, כן? שכל האנשים שהם אנטי-אינברמנטליסט, כאילו שהם אנטי האלה שהם בעד הטבע, הם תמיד דתיים. והוא אומר, זה מאוד מוזר, כי אם אתה מאמין שאלוהים נתן לך את כל הטבע הזאת, הוא גם כנראה ציפה שתשמור עליהם, כן? <laughs> הוא בא ואומר, מי שפך פה את הנפט הזה? למה שפכת פה נפט, כן? אז אני חושב שיש בזה משהו שהוא מאוד מאוד נכון בתוך ההקשר הזה. אני חושב, ואולי זה הדבר המשמעותי ביותר, ש, וזה גם הסיבה שהסרטון הזה עולה ביום השלישי, שיש שתי, וזה רעיון מאוד יפה ששמעתי מהרב שרקי, יש שתי uh, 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 דרכים מרכזיות בכדור הארץ, הדרך של המערב והדרך של המזרח, ולא סתם יש חיץ פיזי של רכס הרי מאוד גדול בין המזרח ובין המערב. כן, רעיונות כמעט ולא עברו מהמזרח למערב ומהמערב למזרח. היה דרך משי, אבל... התרבות התפתחה באופן נפרד במזרח ובאופן נפרד במערב. וניתן להגיד בגדול שהמזרח הוא יותר בהקשרים של מסורת ושימור המסורת, והמערב יותר בהקשרים של שינוי וקדמה. עכשיו, כמובן שזה לא פה ולא שם ויש מסורת גם פה, וכד... הכל נכון, אבל בגדול. וקדמה זה המדע, זה אין, אין זאת אומרת, זה אומר שהרציונל וההיגיון שלי יותר חשובים ממה שקיבלתי מהקודמים לי, כן? ככה רק אפשר לפתח מדע, אם אתה מאמין לעצמך ולמה שהעיניים שלך רוד ולא, ל, ולא למסורת. אז זה דבר אחד. מהצד השני, העולם המערבי התפתח בתוך מדע ובתוך קדמה, והוא רץ קדימה. והדת היהודית, שאומנם התפתחה בעולם המערבי, במסופוטמיה ואחרי זה, כאילו עיראק וארץ ישראל ואירופה, כן? הדת היהודית... באיזשהו מקום, אם אתה מסתכל איפה היא, אז השלבים הראשונים של העולם התפתחה בצד של המערב, בצד של הקדמה, והיא בעצם הייתה אמורה להגיד למערב, תראו, יש לכם את הקדמה, אבל אתם חייבים גם לעצור. ואני חושב שהדבר שהיהדות הכניסה לתוך הסיפור הזה, של ה-balance הזה, שהוא מאוד מאוד עדין, ולא תמיד אנחנו תופסים אותו, זה השבת. הרעיון של שבת לא בתור זה שהתנ״ך, אלא בתור זה שזה זמן. שאין לך בו שינוי בעולם. כל מלאכות השבת, המוזרות ככל שיהיו, הן בעצם מלאכות שאומרות, אל תעשה שינוי בעולם. אל תתרכז באיך לשנות את העולם, תתרכז בעצמך פנימה, או תקבל את העולם כפי שהוא. רובנו תופסים את השבת כיום אחד, אבל יש כאלה שאומרים שבעצם השלושה ימים הראשונים, ראשון, שני, שלישי, זה ימים ששייכים לשבוע הקודם, כן? לשבת. ורבי חמישי שישי זה הימים שבעצם שייכים לשבוע הבא. הדבר הזה בא לידי ביטוי וזה דבר יפה בהלכה. זאת אומרת, הרבה פעמים הפילוסופיה בדת או הפילוסופיה היהודית, יש לה מניפיסטציה בהלכה. מה ה... איך זה בא לידי ביטוי? כאשר יוצאת השבת צריך לעשות הבדלה. זאת אומרת, להבדיל בין הקודש ובין החול ולהתחיל את השבוע החדש. אבל מי שלא רוצה לעשות הבדלה בשבת ובעצם... להמשיך את השבת גם לתוך מוצאי שבת יותר ויותר, עדיין להישאר בקדושה של שבת, יכול לעשות הבדלה ביום ראשון בצהריים או בערב, או ביום שני בצהריים או בערב, או ביום שלישי בצהריים או בערב, אבל זהו. ביום שלישי אתה חייב להוציא את השבת. למה? כי שלושת הימים הראשונים הם ימים של, ה... של השימור, והשלושה ימים האחרים הם הימים של העשייה. וזה, אני חושב, בלנס, שהוא מאוד מאוד עדין בין השימור ובין העשייה, בין מה ש... הם מדברים עליו פה בתור העובדה הזאת שלא יכול להיות שהכל נברא לכבודך ואתה חלק מתוך מארג הרבה יותר גדול, ובין זה שבסופו של דבר העולם שלנו הוא עולם שהוא אה, אה, רץ מאוד גדול. אני מזכיר לכם שנבלת הבהמה היא גבייה סרוחה, הדבר הטמא ביותר ביהדות זה המת. כי טמא במובן היהודי או במשמעות היהודית זה לא מלוכלך. טמא זה פוטנציאל שלא ממומש, ולכן הבן אדם זה הדבר, הפוטנ... זה, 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 הבן אדם מת זה הפוטנציאל הלא ממומש הגדול ביותר. גם אדם מגיע מהאדמה, והאדמה זה משהו שיש לו כוח בלתי רגיל לכאן או לכאן. אז האדם צריך לתת את דעתו שלא להרוס ולא להשחית את מה שהבורא עשה, ככה הוא אומר, יש לנו גם הלכות שאסור לעקור עצי פרי. והרעיונות האלה זה באמת רעיונות, אנחנו מאמינים שבסופו של דבר חלק מהתרבות ההודית הגיע בסופו של דבר, או רעיונות דרך אברהם, כן? גם יש להם את האל, ברמה, ואנחנו מכירים שיש פסוקים שאברהם נותן מתנות, נותן איזה שהם רעיונות של חכמי המזרח ומעביר את הרעיונות האלה למקומות אחרים, כן? הזוהר, מספר, הגמרא מספרת שאנשים אומרים כמה תלמידים אומרים לרבי שמעון, דיברנו עם חכמי קדם, חכמי המזרח, והם אומרים דברים מאוד דומים למה שאתה אומר. אז יש תפיסה שהיא תפיסת מזרח, או תפיסה שהיא פילוסופיה מזרחית, היא גם קשורה לפילוסופיה היהודית, בוודאי שבצד המיסטי שלה. אז זה הכל, זה היה על שבת בראשית, זה היה על בריאת העולם, זה היה על... דרך אחרת להסתכל על בריאת העולם מצד יהודי אל מול צד הודי. בלי קשר שווה לקרוא את הספר של קרליבך, ספר פגזי. תודה רבה, אנחנו נהיה פה בשבוע הבא עם פרשת נוח.